הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים בפרשת נוח, עמודים סמך א', סמך ב' וסמך ג'. אנחנו נמצאים בעמוד סמך, מאמר חדש, בעוד קוף סמך ד', מאמר בו אתה וכל ביתך. ויאמר השם לנוח, בו אתה וכל ביתך. אמר רבי שמעון, עמי בחולו אלוקים ואחה הוויה, מי שנה אחה דיתמר הוויה, שמה אלה דרחמה, אלה רז היו, דאוליפנה, לב אורח ערה, לקבל היית את האושפיזה בהדה, אלה ברשות דבעלה. עוד קופסה מחדל את הסולם. ויאמר השם לנוח, בוא אתה וכל ביתך. אמר רבי שמעון, למה בכל הכתובים נאמר כאן אלוקים? ובמקרא זה כתוב השם הוויה. למה השינוי בשם? מה נשתנה כאן שנאמר הוויה שהוא שם העליון של רחמים? זו השאלה. אלא, וסוד שלמדנו, שאינו דרך ארץ שהאישה תזמין לאורח אלא ברשות בעלה. מי היא האישה? היא בחינת הטבעה או בחינת הגוף. יש בעל לגוף. היא לא יכולה להזמין אורחים, דהיינו רגשות או קרואים אחרים, בלי שהשכל הישר או הנשמה תורה את הדבר. האנשים המופקרים שאין להם שכל ישר, הם לא קשורים לנשמה. אין מי שיורה על הדבר, אלא הדבר עצמו. הרצון נראה כדבר הפקר. מי שרוצה בא ולוקח. אז זה לא מובן להם למה צריך בכלל לשאול ולבקש מהבעל. עוד קוף סמכי. ופחי נוח, בא להלאה בתיבותה להתחבר בעדה, ולאבא בא יאות עד דבעלה דתיבה, יאב לרשו להלאה. תכתיב, בוא אתה בכל ביתך אל התיבה. ובגין כך, יקריחה השם, אנו שם הוויה בעלת התיבה. וכדי נעל נוח והתחבר בעדה, וכן הוא לפנה, דלת לרשו לו, שפיזה למאה לביתה, אלא ברשו בעלה, מרי דביתה. אדם עוד יכתיב לבטר, ויבוא נוח וגומר. אף כאן, אומר בסולם, קופסה מחי, אף כאן, אף כן, צריך להיות, אף ופחי, אף כאן. אף כאן ביקש נוח לקנוס בטבע. שהוא סוד, היא סוד המלכות. להתחבר עמה, ולא היה נאה לו. עד שבעלה, כי הוא כמו אורח, הוא בא להיכנס לטבע. מי בעלה של הטבע? השם יתברך. לכן, כי היא מציין את השכינה הקדושה. עד שבעלה של הטבעה הייתה לו רשות לקנוס, שכתוב, בוא אתה, לכל ביתך, אין לטבעה, עברנו לעמוד סמך א'. ומשום זה כתוב במקרא כאן הוויה, שהוא בעלה של הטבעה. כי זה מה ששאל בעוד קופסה מחדלת. למה בכתובים פה נאמר הוויה? כי הוויה הוא זירה, המפין והטבעה היא מלכות, שכינה הקדושה. ואז נכנס נוח ונתחבר בהטבעה. וכן למדנו שאין רשות לאורח להיכנס אל הבית, אלא ברשות בעלה. בעל הבית. וזה שכתוב אחר כך, ויבוא נוח וגומר. זאת אומרת שיכול היה לבוא רק ברשות השם יתברך. הטבע היא כמו השכינה הקדושה. איך אדם יודע שמותר לו לבוא למקום הזה שנקרא השכינה הקדושה? אלא אם יש שכל ישר בדבר, ויש יסודות אמוניים שבגללם הוא חש ומרגיש את המקום הזה כמקום האהבה, מקום השכינה, אז מותר לו לבוא לשם. אבל אם אין רשות מהכלל שנקרא בעלה, אז לא יכול לבוא למקום הזה, אפילו אם הוא מרגיש טוב שם. הבעל, שם הוויה הוא הכלל.
איך קובעים למי יש רשות ולמי אין רשות בחיים? לפי הכלל. הכלל הוא זה שמחלק רשות. ולכן תמיד כשבאים לבקש רשות, באים לבקש רשות מהכלל. הוא זה שנותן זכויות. יש לי זכות, אין לי זכות. זה לא תלוי ברצון שלי. תלוי בכלל. אם הכלל נתן רשות ליד לפעול בצורה מסוימת, היא פועלת. נתן לאישה רשות לפעול בצורה מסוימת, היא פועלת. כי הוא בעל הבית. אבל זה מתנאי שהוא מתנאי כמו בעל הבית. איך יודעים אם מתנאי כבעל הבית? אם הוא מכבד את אשתו. אבל אם הוא חז בשלום אינו מכבד את אשתו, משמע שהוא לא מתנהג כמו בעל הבית. אז אם הוא לא מתנהג כמו בעל הבית, דיין הוא לא מכבד את אשתו, אז אין לו שום אפשרות לעשות משהו ולרצות שיבקשו ממנו רשות, כי הוא לא מתנהג ככלל. להתנהג ככלל יש הרבה תנאים. למה אני אומר את זה? כי מהדברים האלה גוזרים אנשים לבוא ולהשתלט על נשותיהם באיזושהי טוטליטריות ולומר להם, למדנו בזוהר שאישה צריכה לקבל רשות מבעלה. אז כל דבר שאת עושה עכשיו, תבקשים ממני רשות. אבל הוא קודם כל צריך להיות בעל. קרוף סמך ול. תחה זה מה כתיב? כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. מכאן הוא לפנה, זה לא יקבל בנשו שפיזה בבתי, אי הוא חשית בייד, אי הוא חייבה. אלא יקיים בעינוי לזקה. זה לא חשית בעינוי כלל, אתה עוד הכתיב, בוא אתה בכל ביתך אל הטבע. מה הייתה, מה? בגין, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. קוף סמך ור. בואו רואה. מה כתוב? כי אותך ראיתי צדיק וגומר וכו'. מכאן למדנו, שלא יקבל אדם אורח לביתו, לא יכניס שום אורח לחדרי ליבו, אם הוא חשוד בו, שהוא רשע. אלא, אם כן הוא נחשב בעיניו כצדיק, ואינו חושד בעיניו כלל, אז יכניסו לביתו. מאיכן לומדים זה? זה שכתוב, שאומר הקדוש ברוך הוא לנוח, שהוא האורח שבא לתיבה, בו אתה. וכל ביתך אל הטבע. אז הזמין אותו, והזמין גם את בני ביתו. מה אתה? משום, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. למה לא הזמין את הרשעים? כי רשע אסור להזמין לבית. אם אתה רוצה להזמין מישהו לבית, צריך להיות אורח שהוא צדיק. עוד קוף סמך זין. אז אומר לו, משום שאותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, לכן אותך אני מכניס. עוד קוף סמר זי. והוא לפנה, די יאיב לרשות בלחודוי. ולא יאיב רשות לכל אינון דעת ינימי. לא יאול לא לביתה, דאו דכתיב בו אתה. וכל ביתך אל הטבע. לחולו, לחולה יאיב רשות אל המעל. ומקרא דה או לפנה, רז הדור חוי דה הרעה. ולמדו, שנותנו לאורח בלבדו רשות, ולא נתנו רשות לכל הבאים עמו, עם האורח, על יכניסם לבית. זה שכתוב, בו אתה וכל ביתך אל הטבע. אם נתן לו רשות להיכנס, זה לא אומר שכל בני ביתו יכולים להיכנס, אלא עוד אמר לו, אתה הוא בני ביתך, לכן מותר לו להכניס גם את בני ביתו. עכשיו אנחנו לא נתן רשות להיכנס. בקרה זה לימדנו סוד סדרי דרך ארץ. מהי דרך ארץ? שכאשר רוצים להכניס איזשהו רצון לחדרי ליבנו, צריכים לקבל רשות מתפיסת הבורא האמונית שלנו. ואם אין לנו את התפיסה הזאת, אי אפשר להכניס אורח לליבנו. מה זה אורח? אדם שהוא לא חלק ממני, ואני רוצה איתו להתראות, או אפילו לעזור לו. לאיזשהו רצון שהוא לא העצם שלי, אבל אני רוצה גם איתו לגדול. ובעיקר, מה שמדובר על אורח, אורח זה נקרא לבושי מוחין,
לצמצום בית. שאדם דווקא לא ירגיש בעל הבית, לכן הוא מזמין אורחים. כדי להגיד, זה לא שלי, זה גם של הקדוש ברוך הוא. וכאשר מזמין אורחים, ודרכם מתקשר לקדוש ברוך הוא, צריך להוקיר את האורחים מאוד מאוד. כמו שרואים שמידת אברהם אבינו היה הכנסת אורחים, מדוע? כי הוא התפשט מגאוותו, אז יכול היה להכניס אורחים. לא היה לו כל כך אכפת הפרטיות שלו, או לא היה פתוח מכל ארבע צדדים. יש אנשים שלא אוהבים להזמין אורחים. למה? הפרטיות שלהם חשובה בעיניהם. אומר דרך ארץ, שכאשר מכניסים אורחים, גם לבדוק את מי אנחנו מכניסים לחדרי ליבנו. איזה סוג של אורח שאומר, אני לא בא לבית, אני אורח, ואורח צריך לקבל כוח שנקרא אמונה, שאם אתה בא לבית, אז זה נקרא ידיעה. אם אתה אורח, זה נקרא אמונה. אתה צריך לקבל תפיסה של אורח, תפיסה לא של בעל הבית. אדם גרפתנים לא מוכנים לקבל תפיסה של אורח. אבל דרך ארץ היא תמיד לשאול את הכלל אם הוא נותן רשות, ולא לקחת רשות לבד. נראה מאמר נוסף, מאמר קצר. מאמר להשם הארץ ומלואה. קוף סמכת. רבי יהודה פתח. לדוד מזמור להשם, הארץ ומלואה, תבל ויוש לבה. התנינה לדוד מזמור דאמר שירת, ולבטא שרת לרוח קודשה. מזמור לדוד שרת לרוח קודשה, ולבטא אמר שירת. פתח, קוף סמכת הסולה. רבי יהודה פתח. לדוד מזמור לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויוש לבנה. הנה למדנו כל מקום שכתוב לדוד מזמור, כך זה פותח, אז יורא שאמר שירה, ואחר כך שרתה עליו רוח הקודש. ואם כתוב מזמור לדוד, לא לדוד מזמור, אלא קודם מזמור, אחר כך לדוד, יורא ששורה עליו תחילה רוח הקודש, ואחר כך אמר שירה. כאשר קודם אומר שירה ואחר כך בא לו רוח הקודש, זה נקרא תרי הגיטין. כאשר שורה עליו רוח ואומר שירה, זה נקרא תרי הפיקודים. לא מרחים בו, אבל כך צריך ללמוד זה. קוף סמכתת, להשם הארץ ומלואה. היקרא על ארץ ישראל יתמר, די ארץ קדישה ומלואה. די ארץ קדישה ומלואה, תשכינת, כדעת אמר, כי מלא כבוד השם את בית השם. הוא כתיב, וכבוד השם מלא את המשכן. מה הוא מלא? ולא מילה, אלא מלא אלא מלא ודאי. דיתמליה מכולה, דיתמליה מן שימשה סיירה שלים בכל סיטרין, מלא מכל טובה דלילה, כי סקופה דה דיתמליה מכל טובה דאלמה. בדקתי להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבה. דע שער ארן, עוד תקופה. פירוש אחר מהכתוב להשם הארץ ומלואה, שהיא ארץ הקדושה העליונה שקדוש ברוך הוא חפץ בה. דיינו, הנו כבר מילואה. זה, מה זה מילואה? המילוי של הנקבה, של השכינה, היא נשמות הצדיקים, שאנו כבר מתמלאת מהם, מכוח עמוד אחד שהוא יסוד הזירנפין, שהוא עומד עליו. מי הוא? הצדיק. כלומר, כל מה שיש בעולם, שאנו כבר, מקובל מן יסוד הזירנפין. לבחן, שהעולם עומד עליו. זה העמוד האחד, שעליו עומד נקודת הצדיקות הזאת, נקודת הברית
שהיא יסוד, אנחנו דילגנו, נלמד קופסה מכתת למטה. מקרא זה על ארץ ישראל, נאמר לה השם הארץ ומלואה, שהיא ארץ הקודש, ומלואה זה השכינה. כמו שנאמר, כי מלא, כבוד השם את בית השם. עברנו לעמוד סמך בית. וכתוב, כי כבוד השם מלא את, מילא את המשכן. מלא את המשכן. אשר מלא, זה נאמר על השכינה. אף כאן הוא מילוא נאמר על השכינה. מהו שנאמר מלא ולא נאמר מילה? ואני שלא נאמר מילה את המשכן, אלא מלא ודאי, שנתמלא מכל, שנתמלא מן השמש, שהיסוד נקרא כל. הלבנה, שהיא השכינה, שלמה מכל הצדיקים, מלא מכל טוב שלמעלה, כאוצר הזה שנתמלא מכל טוב העולם. ועל זה כתוב להשם הארץ ומלואה. והכתוב, תבל ויושבה, זה נאמר על שאר ארצות מחוץ לארץ ישראל. אז אם כך, מה זה להשם הארץ ומלואה? מדובר על ארץ ישראל. שנשמות הצדיקים הם שיוצרים את מילואה. עוד תקופה אין. דבר אחר, להשם הארץ ומלואה, דה רק עדי שאלה. תקרו את זה ברוך ויתראי בה ומלואה אלה נשמת מצדיקאיה. התמל ימיניו, מחלה דעמוד אחד, דה על מכה מעלי. פירוש אחר, מהכתוב להשם הארץ ומלואה, שהיא ארץ הקדושה העליונה, שהקדוש ברוך הוא חפץ בה, דהיינו, הנוקבה הוא מילואה. זה נשמות צדיקים, שהנוקבה מתמלאת מהם. איך היא מתמלאת נשמות הצדיקים? ממנה, נשמות הצדיקים נולדו מהשכינה הקדושה. ועכשיו, כאשר נשמות צדיקים באים לביקוש, אז הם גורמים לה לקבל אור, לכן נעים מתמלאת מהם. לא שהם נותנים לה אור, אבל הם גורמים לה לקבל אור. איך? על ידי זיווג שהם עושים. מכוח עמוד אחד, שהוא יסוד נזירנפין, שהעולם עומד עליו, על נקודת הצדיקות, נקודת הברית, כמו שהיה עם יוסף. כלומר, כל מה שיש בעולם, שיינו כבר מקובל מן היסוד נזירנפין. נבחר נבחר שהעולם עומד עליו, על היסוד, על בחינת הצדיק. עוד תקופה אין א'. על ימים מסעדה, ועל להראות יכונניה. אילן, שבעה עמודים דקיימה עליו, ומליין לה, היא התמליה מניו. איך התמליה מניו? שטה דיס גיו זקן באלמה, כדי נערה, דעבד את פרין והתמליה מכולה. נקרא גם בתקופה אין ג' נקרא את זה יחד. ובשעתה דאזגיהו חייבין באלמה, כדי נכתיב אז דו מים מן הים, ונער יחרה ביבש. אז דו מים מן הים דער הקדישה. דאמרן דשתקיה, ישיקוי אילה. ונער יחרה ביבש, הוא עמוד אחד וקיים עלי, להתנערה מיני. ונער יחרה ביבש, כמו דעת אמר הצדיק עבד. גוף קופה אין א', טוב, נוקרנו למעלה, אני חושב. קופה אין א', ואם תאמר כל עמוד אחר עומד, ואם תאמר כל מה? כל עמוד אחד עומד. ואם תאמר על עמוד אחד עומד, בואו רואה מה כתוב, כי הוא על ימין יסדה, כי הוא סובב על הקדוש ברוך, כמו שאתה אומר, הוא עשנו, וכן כתוב, כי הוא לקצות הארץ ימית, אם כך, לא עומד על עמוד אחד, קופה אין בית, כי על ימין יסדה ואנור תיכונניה, אלו הם זין עמודים, שאנו כבר עובדת עליהם, והם ממלאים אותה, והיא מתמלאת מהם.
שם זין ספירות חגתים דזירנפי. הון לא מוצא מרגיבל ושואל, איך הנוקבה מתמלאת בנשמות צדיקים? איך היא מתמלאת ממנו? ואומר, בשעה שהצדיקים מתרבים בעולם, אז ארץ הזאת, דהיינו הנוקבה, עושה פירות, ומתמלאת מכל. מתי עושה פירות? אמרנו שההבדל בין סיטרא אחרא לקדושה, שסיטרא אחרא לא עושה פירות, והקדושה עושה פירות. לכן אומר ארץ הזאת, הנוקבה, אם צדיקים מתרבים בעולם, אז הנוקבה עושה יותר ויותר פירות. לכן זה אחד על הסימנים, זה שרואים את, את הפירות של הצדיקים בעולם, אז מבינים שזה מה שמחיה את העולם. והנוקבה, השכינה הקדושה, מתמלאת מהפירות שהם עושים. קופן ג' אומר, ובשעה שהרשעים מתרבים בעולם, אז כתוב, אזלו מים מן הים, ונער יכרה ויבש. הדבר הזה הוא קצת קשה. איך אפשר לפי זה לבדוק אם יש רשעים או יש צדיקים? מה, לבדוק לפי דבר חיצוני? אז זה לא ודאי לא דבר חיצוני. אלא אדם גם בתוך עצמו יכול לבדוק ולראות אם עכשיו בן אדם לומד תורה, יש לו דרך השקפה, אחר כך הוא הולך לחיי היום-יום, האם זה מתפשט אליו גם לחיי היום-יום? האם הוא חושב על זה במשך השבוע, במשך היום, במשך הזמן העבודה שלו, או שהוא מתעלם מזה? כל אחד צריך לעשות לעצמו את חשבון הנפש שלו, איפה הוא מצוי. בשעה שהרשעים מתרבים בעולם, אז כתוב, אלו מים מיני ים, ונהר יחרב ויבש. אז לא מים מן הים, לא אלו אלא אזלו. אז לא מים מן הים ונהר יחרב ויבש. אז לא מים מן הים, זו ארץ הקדושה שאמרנו, דהיינו לנו כבר שהוא שקיטה משיקוי העליון. ואתה, אז לא מים, ואינם. כי מלמעלה, לא נותנים את המדרגה הזאת. ונהר יחרב ויבש, הוא אותו העמוד שהיא עומדת עליו. דהיינו היסוד, שאתה נחרב ויבש, כמו שאתה אומר, הצדיק עבד. שהוא היסוד הנקרא הצדיק, ואם הצדיק עבד, אז היא משימשוך את ההערה ואת השיקוי לשכינה הקדושה, ולכן היא לא מזדבקת עם הזיר אמפן, אז היא לא מורידה אורות, ולא נותנת לצדיקים או לשאר העולם. לכן צריך להיזהר שהלב יהיה נקי לבוא לה ביחד לשכינה הקדושה. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מדוע נאמר בכתוב הזה רק שם אלוקים, או סליחה, רק שם הוויה ולא שם אלוקים? ועל מה זה בא להצביע לנו מצד העבודה? שאלה שנייה. מדוע אין האיש יכול לארח בביתו, סליחה, אין האישה יכולה לארח בביתה, אם לא קיבלה רשות מבעלה? הן על אורח יחיד והן על רבים. שאלה רביעית, שלישית, סליחה. מה ההבדל בין לדוד מזמור ומזמור לדוד? שאלה רביעית. מה אנו לומדים מכך שכתוב על ימים יסדה? זהו, עד כאן היום, תודה רבה.